שחר נכדי האהוב. ממש בשבוע שעבר הוא חגג בר מצווה, והיום הוא יעזור לי להכין את מה שנגיש לצד הסנגריה. פחזניות כלילות ומלוחות, עם פרג ששמן הצרפתי גוז'ר. הן תפוחות, עשירות בטעם ונהדרות ליד משקה. נתחיל בבצק לפחזניות. נדליק את האש בקירה. בסיר כבר הכנסתי מים וחלב. ועכשיו, שחר, שים לי קצת חימה בפנים. תוסיף בבקשה מעט סוכר. ואני אוסיף עוד קמצות של מלח. ניתן לדבר הזה לרתוח עד שכל החימה והסוכר יימסו ויהיו חלק מנוזל אחיד והוא יבעבע וירתח. בינתיים חיממנו את התנור ל-180 מעלות. קח בבקשה את הקמח ותהיה מוכן. כשאני אגיד לך, 1, 2, 3, כל הקמח בבת אחת לתוך הסיר. הנה. אתה מוכן? כן. 1, 2, וכל הקמח לתוך. יפה מאוד. עכשיו תשים לב, איך הדבר הזה הופך מעיסה כזאת משונה לבצק. ואנחנו נערבב עד שכל הבצק הזה ייפרד מדפנות הכלי. ועכשיו נעביר את הבצק החם למיקסר. כל העדים האלה שיוצאים מן הבצק, זה סימן שהבצק מתקרר. ניקח כוס וביצה. כשאנחנו רואים שכבר אין כמעט עדים, אני מכניס ביצה ואני מחכה, תסתכל פה בפנים, עד שהיא תיטמע בבצק. אתה רואה לאט לאט זה קורה, בעצם לא כך לאט. כל העניין של דקה שתיים. כשהביצה הראשונה נטמעה, אנחנו נוסיף עוד ביצה. נחכה כמה דקות, והנה נראה שזה מתחיל להתגבש, ואז ניקח חצי מן הפרמזן, וכבר עכשיו נכניס אותו לתוך המיקסר. בסוף, לכבוד פורים, נוסיף שתי כפות של פרי. זה כל הסיפור של הבצק הרווח. עכשיו אנחנו נעצור את המיקסר. הבאתי לך פה תבנית לתנור, ואנחנו ניקח קערה עם מעט מים ושתי כפיות. וכשהכפיות רטובות, זה נורא פשוט. לוקחים ומניחים. וצריך לשים ברווח, כי הפחזניות האלה יתפחו מאוד. ועכשיו יקירי, הכפיות שלך. בבקשה. אתה יודע איך הגיע פורים לפרג ופרג לפורים? לא. בגרמניה יש עוגיה שנקראת מון טאשה. מון זה פרג וטאשה זה כיס. כיס פרג. הלכו היהודים ולכבוד פורים הוסיפו למון את הידיעה. וכך זה נהיה המון טאשה. המון טאשה הזה הפך ברבות הימים להמן טאשה, וזה כבר נורא קל. אז יש לנו אוזן המן, ומאז בכל פורים, פרק זה התבלין העיקרי שאיתו אנחנו מקשטים כמעט כל מאכל שאנחנו אוכלים. הפחזניות האלה נכנסות לאפייה של כ-25 דקות, עד שהן זהובות וקלות. והנה עוד שתי עצות. לפני האפייה, אפשר לקחת את תלוליות הבצק האלה, להקפיא אותן בפריזר ולהשתמש מתי שרוצים. הן נשמרות היטב הרבה מאוד זמן. ואחרי האפייה, כשהפחזניות שנשארו מתקררות, מלאו אותן. זה כל כך טעים, אפשר עם גבינת שמנת וסלמון, אפשר עם כבד קצוץ, אפשר עם ירקות מבושלים או חיים. בקיצור, חגיגה. כל מה שנשאר לנו זה לקחת מעט פרמזן ולקשט למעלה את הפחזניות שלנו ולהכניס לתנור. תודה רבה לך על העזרה. תודה. להתראות.